5-6-7, תרגיל מאזדה, מפקיר זריקה של היד, 5-6-7, 1, שני סימומים, 5-6-7, ל-1, 2-3, 5-6-7, לבנים, ובנות, 6-7, לבקופה, לתפוס את היד, 5-6-7, 1-2-3, 5-6-7, 5-6-7, צד שני, 5-6-7, תרגיל מאזדה, מפקיר זריקה של היד, 5-6-7, 1, 5, 2 סיבובים, זריקה, 2, 3, סיבוב בנים, סיבוב בנות, 1, 2, 3, 5, 6, 7, לקופה, לתפוס את היד, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 5, 6, 7. וואו.